יפה לחלק בבת מצווה או בערב נשים רבות בנות עשו חיל או משוחזר בפנים אפשר, יש את המראה ואת ברכת הדרך גדול, מרשים דמוי אור כזה יפה פה אפשר לעשות הטבעה של המזכרת יפה מאוד לחלוקה, 16 שקלים בלבד נכון לתאריך זה כמובן, אני לא יודע מתי אתם רואים את הסרט הזה, כן? ויש את זה גם בצבע לבן אוף-ווייט כזה מאוד יפה, מרשים, חמוד מאוד לחלק לאורחים יש את זה גם לבר מצווה כמו שראיתם בסרטון הקודם מאוד יפה, מומלץ